ביפו, בחמישי ל-11, יום שני, חג הסיג לקהילה האתיופית. אנחנו רוצים להזמין את כל התושבים למועדון הקהילתי רחוב התחייה 4. יפו, תבואו, הולך להיות קרחנו, סקסטה, מה שאתם לא רוצים. ስከላ 11ኛው ወር 2018 ዓመተ ምህረት ሰግደን በተመረከተ በያፎ ብልክ ዝግጅት አለ ታችሁን ለተመረከቱ ከዚህ ከግሩፑ እንግዲህ ተጋብዛችኋል መልካም ዝግጅት ይሁንልን እናመሰግናለን። አይዮ